שלום לכולם, אנחנו שמחים מאוד לארח כאן איתנו את ראש המחלקה למוזיקה מזרחית כאן באקדמיה, מר סמי חשבון. אוסטאז סמי, תודה רבה שבאת. תודה לך חגי ותודה לכל הצופים והמאזינים. הדיון המורכב הזה בעצם על האינטונציה, דיון מורכב, אולי אפילו קצת חמקמק. איך הכי טוב להסביר את זה? קודם כל נתחיל מזה שהמוזיקה בכלל היא מסוג המדע הלא מדויק. נתחיל מפה. וחלק מהדברים הלא בדיוק מדויקים, זה העניין האינטונציה. ויש הבדלים. ניסו וכל הזמן עשו ניסיונות לקבוע באופן קבוע במדויק את האינטונציה של צלילי הסולם, אבל לדעתי זה לא עבד כל כך למרות כל הניסיונות. כי אולי זה יפגע באישיות המקאם עצמו, בסגנון שלו, באופי שלו, במצלול שלו הכללי. וההבדלים לא בהכרח במיקרוטונים רק. אפשר לדבר גם כן על מעבר לזה. למשל, יש לך סולם, כמו חיג'אז, שהוא מורכב מחיג'אז על רי, מרי, מי במול, פא דיאז, סול. ההמשך, אנחנו מדברים על טטראקורד עכשיו של החיג'אז. אני יכול להשמיע לך. תודה. ונתמקד טיפה בצליל פא דיאז. ניגנתי רי, מי במול, פא דיאז, סול. אם אני מנגן רק רי, מי במול, פא דיאז, הפא צריך טיפה להיות נמוך. הדברים האלה לא כותבים אותם. הנגנים, הבכירים, המבינים את המוזיקה ומכירים את המוזיקה יפה מאוד ושומעים אותה יפה מאוד, הם עושים את זה בצורה ספונטנית. הם שומעים את זה שזה טיפה צריך להיות טיפה נמוך. יעני. אני הגזמתי טיפה כדי לשמוע את ההבדל, אז אני חוזר רי, מי, פא דיאז וזהו, אחר כך רי, מי, פא דיאז וסול, כאילו הפא דיאז הופך להיות טון מוביל אל הסול, ואז הוא נכנס ומתקרב אליו כדי להגיע אליו, כדי להיות מוביל אליו. טיפה נמוך. אני טיפה מגזים כדי, אבל זה יוצא ספונטני. אתה אומר שאפילו בדבר כזה, שזה אפילו לא רבעי טונים לכאורה. זה לא רבעי טונים עדיין. בפסנתר עשו את זה מושווה, כאילו הפא דיאז הוא אותו צליל של סול במול, למרות שיש הבדל. הפא דיאז במקרה הזה לקחנו שני מקרים, הוא טיפה יותר גבוה כשיש סול. אם אין סול, רי, מי, פא דיאז, צליל הסוף, המטרה, אז זה הגובה שלו. מבחינת יחסים, הרי הצלילים והמרווחים הם יחסי גבהים. עכשיו, בפסנתר זה אותו דבר. זאת אומרת, אנחנו כבר איבדנו משהו מהיופי של המוזיקה. חוסר הדיוק הוא חלק אינטגרלי, בלתי נפרד מהיופי של המוזיקה עצמה. לעומת זאת, אם אנחנו לוקחים דוגמה אחרת, מקאם סבא, על רי, ניקח טטראקורד סבא. הוא מקאם עצוב טיפה. מתחיל מרי, מחצי במול, פא ביקר, סול במול. הסול במול הזה, שהוא שווה, כאילו בפסנתר, אותו דבר של פא דיאז, כאן הוא יותר נמוך. הוא מצלצל יותר נמוך. יותר נמוך מהפא דיאז. מהפא דיאז. כאילו בפסנתר נתן לך שזה אותו דבר, זה המושווה. וזו נגינה טבעית לא מושווית. אז במוזיקה הערבית, עד היום, למרות כל הניסיונות לעשות את זה מושווה ומדויק, אני חושב שהדבר המדויק הוא פוגע ביותר מאשר תורם. הוא פוגע יותר בסגנון המוזיקה ואיך יישמע יותר יפה. ויותר אותנטי, יותר נכון, הייתי אומר. אולי האוזן גם כן התרגלה במרוצת הימים בגלל כל מיני השפעות. זה גם כן נושא מחקר אחר לגמרי. אפילו מדברים על סולמות שאין בהם רבעי טונים או מיקרוטונים. גם הם עברו מה שנקרא טרנספורמציה, שינויים מסוימים מתקופה לתקופה. אבל אנחנו מתמקדים עכשיו בשתי הדוגמאות האלה, חיג'אז, עם הפא דיאז, בהשוואה לסבא, עם הסול במול. וראינו אפילו יש פא דיאז טיפה נמוך, פא דיאז טיפה יותר גבוה, ויש לנו את הסול במול שהוא יותר נמוך מהפא דיאז. בפסנתר, בבחינתו, בשלושת הדוגמאות האלה, זה אותו צליל.
אוקיי? עכשיו, יש דוגמה אחרת יותר מורכבת טיפה, והיא השוואה בין שני סולמות עם רבעי טונים. הסולם הראשון, או הטטרקורד הראשון אפשר, לא נגן את הסולם עכשיו, ביאט או ביאטי, שזה על רה, והוא בנוי מרה, מחצי במול, פא ביקר, סול ביקר, לה ביקר, סי במול, דו, רה. זה כזה יבש. זה היותר, שם זה סולם. עכשיו זה האופי של המקום. עם הקישוטים האלה הפנימיים שאני מוסיף. בהשוואה לסולם אחר של סולם מקאם רסט. ואני אומר למה סולם מקאם? כי הסולם הוא מייצג מאוד חזק ובסיסי למקאם. אבל המקאם הוא מונח ומושג יותר כולל מאשר סולם. יש עוד אלמנטים אחרים שאחר כך דיברו המוזיקולוגים על זה שהוא הגדרתו סולם פלוס. זה לא רק סולם, פלוס כל מיני קישוטים, עטורים, גלסים בפנים, כל מיני תוספות ותבלינים שאתה מוסיף אותה במודעות או לא מודעות. זה דברים שאתה ינקת מגיל צעיר ואתה גדלת איתם, וזה מופיע באופן ספונטני, כי אתה מכיר את המוזיקה, זה כאילו אתה חי את המוזיקה הזאת. זה העניין. אז ניקח בהשוואה לסולם מקאם רסט, שהוא על דו, וזה דו, רה, מי חצי במול, פא, סול, לה, סי חצי במול, דו, ובירידה אפשר להוריד את זה לסי במול, את הסי חצי במול, סי במול, סול, פא, מי חצי במול, רה, דו. שני הסולמות האלה, כשאני כותב את המפתח שלהם, אני כותב לרסט מי חצי במול, בסי חצי במול, או סי חצי במול, חצי במול לפי מעגלי קווינטות, ובביאט אני כותב סי במול ומי חצי במול. האומן צריך לדעת שני דברים שהם לא כתובים במפתח, שמי חצי במול בתוך ביאט הוא טיפה יותר נמוך. טיפונת, טיפונת. אתה נותן לו טיפה, ואז לפעמים מנצחים או נגנים יותר מדי מדויקים, כותבים אפילו מעל הצליל, חריץ כזה, תן לזה טיפה למטה. וגם הפא, בתוך הביאט, נקראת השלישית המונמכת. פא המונמכת נקראת ג'הרקה. ג'הרקה שם צליל פא, שהוא בביאט טיפה מונמך, ביחס לרסט. עכשיו, קשה להדגים את זה, כי זה קשור גם כן בקונטקסט, במשפט המלודי עצמו. זה הכל ביחד, כאילו, זה לא בדיוק ולפי תדרים מדויקים, זה הכל לפי ההקשר. אבל אני אנסה, ניקח את הרסט. מדגיש את מי חצי במול, הדרגה השלישית מי חצי במול. והפא. הורדתי את שניהם. זה לא היה אותו דבר. זה הרסט. זה ממש מזערי. אולי מישהו ישמע, נשמע את זה אותו דבר, יגיד לך. את כל ההרגשה. כן, משנה את כל הצבע, את כל האופי, את כל הקרקטר של המקאם עצמו. הדברים האלה אינם מנוסחים. יש בכמה ספרים של חוקרים ממש רציניים, שהם התייחסו לזה בתור תדירויות. כאילו טיפה התדר הזה יותר נמוך, יותר גבוה, אבל לדעתי קשה לקבוע במדויק. אבל כל זה צריך להיות סביב מה שנקרא הצליל הנכון. אפילו סביב הגובה הנכון. יש גובה כאילו, ויש מסביב לגובה הזה, שאתה משחק טיפה נמוך, טיפה גבוה, אבל אתה לא חורג, אתה חורג, אתה מזייף. צריך לדעת איך לעשות את זה. ניסו פעם בשנת 1932 להביא כמה נגנים, שנגני קנון וכל מיני נגנים,
נתנו להם למשל דו רה מכוון, בבקשה תמשיך תכוון לתמי חצי במול של הרסט. הביאו 20, אז היו הבדלים ביניהם. כל אחד שמע קצת אחרת, טיפה למעלה, טיפה למטה. לכן לבוא ולקבוע פרפקט, זה קצת לא רק קשה, אלא לא לפי הסגנון, זה לא ככה. היופי, להשאיר את זה, חוסר הדיוק. חוסר מוגדרות. או חוסר המוגדרות, יפה מאוד, תודה. חוסר המוגדרות וההפרשים הלא מדויקים בצורה מדויקת, מודגשת, המשפט הזה מודגש, זה חלק מהיופי. זה היופי של המוזיקה. שיש דברים, הם בחזקת חופש של הנגן עצמו. ממש, זה, אתה בוחר, אבל אתה בגלקסיקה, מה שנקרא, ברדיוס הנכון של הצליל. כאילו, אתה יכול לנגן את המחסימו של הרט בתוך ביית, אבל נשמע קצת גס טיפה, ואז אתה מוריד את זה, נשמע יותר ביית, נשמע יותר אותנטי, יותר משקף את האישיות של את המקום. זה בגדול. עכשיו, נעבור לשירה, והעניין הזה, והדבר האחרון. אני אתן 3 דוגמאות כאן, לדעתי האישית. למשל, מוחמד עבד אל-והאב, הזמר, המלחין, ונגן הדגול, נגן העוד הווירטואוז גם, הוא המלחין המצרי כמובן. אתה תשמע את הביית אצלו, את הדרגה השנייה בביית, נניח אם אנחנו ברא, אז המי חצי במול, טיפה יותר מאשר מה שהנמכתי הוא מנמיך את זה. זה קרוב טיפה לקורד אפילו, בהרבה מקומות. והרבה נגנים גם כן דיברו על זה במצרים. אז גם כן הקול שלו הוא קול לא מושווה. הוא לא מושווה. מבין הזמרות הגדולות, זה כולתום, זה הקול שלה על אמת לא מושווה. אפילו אם היא שרה עג'ם, מז'ור, או שהיא שרה מיינר, או מה שנקרא נהוונד, כמו שיש הבדל, אז אתה שומע את האינטונציה הזאת, הלא מושווית, והלא קבועה בצורה מדויקת. אפילו בתוך 2 משפטים, אחד אחרי השני, אתה שומע אותו צליל קצת משתנה טיפה, לפי מה שהיא מרגישה, לפי הקונטקסט, לפי כל מיני גורמים מוזיקליים אחרים. אז כולתום, לדעתי, הקול שלה לא מתאים לו לעשות לו הרמוניה. קשה לשמוע הרמוניה, שזה דורש אקורדים במקום, וכל העניין של ההרמוניה והקונטרפונקט הזה, שהוא בנוי על מושווה מסוים, על בסיס מושווה, לבין קול של שירה שהוא בכלל מהאסכולה של השייכים, של קוראי הקוראן, והשירה הזאת שהרבה יש מה שנקרא חופש ביטוי, לא רק בביצוע, אלא גם כן בהתעסקות במיקרוטונים המצלילים האלה, ולבוא, לתת משהו לא מושווה, לבצע משהו בליווי מושווה. אתה שומע כאילו משהו לא מסתדר. לעומת זאת, לדעתי האישית עכשיו, פיירוז, הזמרת הלבנונית הגדולה, שהקול שלה כן מושווה. הוא יכול להסתדר עם ההרמוניה. ואתה שומע אותה עם ליווי אורקסטרה איתה, ואתה לא שומע כאילו יש משהו שהוא זר או מוזר. להפך, היא מסתדרת יפה. כנראה שהיא יודעת לרקוד בשתי החתונות. לא שהיא לא יודעת להיות לא מושווית, אבל היא יודעת להיות גם כן מושווית. זה בגדול. אני מקווה שעליתי טיפה על השאלה. תודה רבה, סמי. המון תודה לסמיח שיבון, ראש המחלקה למוזיקה מזרחית באקדמיה למוזיקה ולמחול כאן בירושלים. To summarize, I think we can say that when we practice these intonations, the most important thing to remember is that the musical context will guide us. We don't need to strain to hit an isolated E half flat or other quarter tone, but rather focus on the flavor of the entire musical phrase. These notes don't stand alone, but exist exclusively within the musical phrase connected to the maqam context. When performing a maqam, whether you play an instrument or sing, do it as you did when first learning Ya Shema Evyonecha, without thinking about the notes, but rather about the musical meaning. I'm confident that if you listen to performances in a particular maqam
and pay attention to the overall musical meaning, how the music sounds to you, you would be able to perform it naturally and effortlessly in a convincing way every time.